טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ברכת ערב טוב, ברכת אמצע, שבוע טוב ומבורך. אמן. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש, מתוך קונטרס ושמו איתותים. איתותים. שום דבר לא בא בבת אחת, כמעט ובדרך כלל, בורא עולם לא מפתיע. נותן איתותים לאט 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 ואחר כך באבור. אנחנו נלמד רבותיי את הנושא הזה היום במספר מישורים, אבל נתחיל בברכה ובטובה ובסימן טוב בעזרת השם יתברך. אנחנו נמצאים בשנה מעוברת, מעוברת הזה מה? אישה מעוברת, תהי רצון שכל הנשים ייכנסו להיריון בקרוב. זרה חיה וקיימה. זרה חיה, חיה, חיה וקיימה. כן, בעזרת השם יתברך. גם אשתך ממך אחרי שתתחתן בקרוב, בעזרת השם יתברך. אישה שיולדת בן, יולדת בת, זה לא בא בין רגע, התעברה, ואופ, יצא הילד. יש איתותים, יש דברים מוקדמים לפני כן. קצת מרגישה בחילות, קצת מרגישה זה, אחר כך פתאום היא מגלה שהיא, גילו לה שהיא בהיריון, למרות הרבה פעמים שהיא לקחה כל מיני דברים שהיא חשבה שלא, אבל עוצו עצה וטוב. עצת השם, התעקו. רק עשתה לעצמה עבודה איך שישלפו לה את מה שחשבה שיעזור לה ולא עזר. בכל אופן, יש שיטוטים איך אישה נקלטת, איך אישה בהיריון, זה לא בא בבת אחת. יש סימנים מקדימים לפני כל דבר. הן בטובה והן בדברים שהם לצערנו לא בדיוק כל כך טובה. קדוש ברוך הוא לא בא על בן אדם ומכה נפשות בבת אחת. חז"ל אומרים, הוא בהתחלה מדגדג קצת בממון, דבר חיצוני, אולי בן אדם יבין, יבין את האיתות. אחר כך, על שונאי ישראל, קצת יותר קרוב, עד שרחמנא ליצלן זה מגיע על הגוף. גם בנגעים נגעי צרעת, בהתחלה זה היה על הקירות, אחר כך על הבגדים. ואחר כך אם לא הבינו, זה היה לצערנו על הגוף. אין דבר כזה בדרך כלל, פתאום בום מהשמיים. יש מוקדמות. על פי רוב הסיבות לכל הדברים האלה, כי הקדוש ברוך הוא לא חפץ להעניש, והוא לא חפץ להכות, ואין לו עניין שמישהו יצטער. הוא מנסה לרמז. אז אומרים שהחכם מבין בפושרים. הטיפש אין מה לעשות, צריך להביא לו מים רותחים. אבל החכם מבין שאם כבר יש מים פושרים, אז ומתחיל להתחמם, מתחיל להתחמם, אז בוא קצת ייפול האסימון ולא נחכה אחר כך עד שיבוא פתאום הבום טרח המים הרותחים. ככה הקדוש ברוך הוא דרכו לנהוג, ויש לו אריך אפיים לפניו, אבל הוא לא ותרן. יש לו אריכות אפיים. כשהקדוש ברוך הוא ראה בדור של נוח שהדור היו אנשים רעים וחטא, אמר הקדוש ברוך הוא, זה לא נסבל, זה לא יכול להמשיך כך. אבל הקדוש ברוך הוא לא בא ביום בהיר והוריד מבול. מה הוא עשה? הביא את נוח, אמר לו תתחיל, נוח שגם השם שלו הוא נוח, לא אחד מלחיץ, אחד שאפילו השם שלו זה שם רגוע. אז קרא לו נוח, ואותו נוח אמר לו תבנה תיבה. מה פתאום מתחיל לבנות מקלט? תיבה זה מקלט. הוא אמר להם, עומד לבוא מבול, עומד להיות בום. מה תגיד, אתה נורמלי? הוא אמר להם, לא, זה רציני. הקדוש ברוך הוא אמר לי, תבנה, תתחיל להכין את הממד, תתחיל להתחיל את זה. למה הולך להיות משהו? הקדוש ברוך הוא סחב לא יום, לא יומיים, לא חודש. כמה זמן סחב? 120 שנה. הבן אדם בונה מיגונית. נוח בונה תיבה, מקלט.
מכין שם מקומות, ולא רק לעצמו, גם לבעלי חיים, עוד מעט לא יישאר פה כלום, הוא אומר להם. אומרים לו, מה עשה בעל חי? אומרים לו, גם הבעלי חיים מזייפים. התרנגול הולך עם התוכי, הזה הולך עם הזה, גם אין ביניהם, יש חריגים שם. אומרים לו, תגיד, אתה נורמלי, איזה בבול אתה מדבר? אתה נורמלי, אתה, על מה אתה מדבר? אנחנו שורדים, עושים הבראש שלנו, אתה חי, אתה, בדור האבן אתה חי. ונוח ממשיך בשלו, וממשיך, וממשיך. וגם כשבא המבול אחרי 120 שנה, התחילו לצחוק ממנו, והמבול גם לא בא בבת אחת. ירטל, קצת נהיה גשם, אחר כך כמה ימים של סחף, אחר כך ראו איזה חמור טובע. לאט לאט פתאום גברו המים. 40 יום, מים שחורף בלי הפסקה. אמרו, שנה ברוכה. אבל יש הצפות, יש פה, יש שם. רגוע, תופעת טבע, ונוח ממשיך בשלו, ולמה עושה הקדוש ברוך הוא כך? אולי יבינו רמז, אז באמת אני אהפוך להם את המים של הגשם לברכה, ובאמת לא נביא את המבול. הקדוש ברוך הוא אורך אפיים לפניו. הוא מתחיל עם כל מיני איתותים קטנים, כל מיני רשמים קטנים. אדם חכם, חכימה, די לחכימה ברמיזה. חכם מבין רמז. תעשה לו עם העיניים כך, הוא מבין צריך ללכת לשם ולא לשם. לא מבין, תעשה לו עם האצבע, יש לך אצבע. תעשה לו עם תרבה זה עם האצבע. לא מבין, לא בעיניים, לא באצבע, לא בפנים. ואחת ושלום בן אדם עומד להינזק, אז מה תעשה? חכימה ברמיזה. טיפשה בקורמיזה. כך מקל, תן לו על הראש. לא מבין לזוז לבד, אז תזיז אותו. אין מה לעשות. החכם מספיק לו רמז. אם היו מבינים בזמן נוח את הרמזים, לא היו מגיעים למבול. והאיתותים האלה, הם לא רק בזמן נוח. הם בכל דור ודור במישור הכללי ובמישור הפרטי. בשיעור שנקרא אותות מהשמיים, הבאנו סדרת מאמרים מהנביאים ועוד, שהקדוש ברוך הוא מאותת, קודם כל עושה מלחמה בין אוקראינה לבין רוסיה. ואיך טובחים שם. אתה אומר, לא שיהרגו הם ביניהם, שיהרגו את עצמם, מה אכפת לי? אין הקדוש ברוך הוא מביא פורענות על אומות העולם, אלא בשביל ישראל. משל למלך שרוצה להכות את הבן שלו, אומר, אם אני אתן לו מכות, כואב לי הלב על הבן שלי. מה נעשה? ניקח את העבד, ניתן לעבד מכות, ליד הבן. ואז הבן יראה, וואלה, אבא זה רציני. לא סתם מדבר, תראו, הוא יודע לתת מכות. הנה עובדה, הוא הקע את העבד. הקעתי הגויים, למען תקחי מוסר, אומר הקדוש ברוך הוא. תראה, עוברים שואה בעולם, בסוריה, אחר כך באוקראינה, עוברים שואות. ועם כל זה שיש לך בדין, יש לך בהג, ויש לך אום, ויש לך זה, שום דבר לא נעשה. הטבח נעשה והשעות חוזרות. לא מבינים אצל אומות העולם שיש מציאות כזאת. ולמעשה הקדוש ברוך הוא לא הקע אותם בגללם. הוא הקע אותם בגללנו, כי להם יש גיהנם מושלם על מה שהם עושים. אלא למען תראי תקחי מוסר. אתה אומר לאלה, תיזהר, אני מסוגל. הוא לא מבין, אתה נותן את זה ככה, מכה באוויר, תופס פרפר. רק שמעת צ'פחה של הפרפר, הכנתת את המכה, אבל תשמע, אבא זה יש לו ידיים, יש לו שרירים, זה מסוגל. למה? כדי שיבין הבן. אם הבן מבין, הנה מה טוב. לא מבין, אין מה לעשות. זה מגיע לגוף של הבן אחר. כל מה שהקדוש ברוך הוא אותת בשנים האחרונות, אם זה הטבח בסוריה, שואה עברו שמה, ואם זה באוקראינה, מאות אלפים נשחטו, נהרגו במיתות שונות ומשונות, הכל למען הילדים שלו פה. אולי תבינו אתם שיש מציאות כזאת בעולם, ולא יעזור כלום
כל העולם יראה, יצולם, יהיה. הנה, אתה רואה הרוסי שם עושה מה הוא רוצה. לא מעניין אותו מאף אחד. תבינו, יש מציאויות כאלה, אומר הקדוש ברוך הוא. הכל למען עם ישראל. הגענו כבר כרגע עכשיו למצב חם, ולא רק חם וחמים. אותת הקדוש ברוך הוא בהתחלה מכל מיני מפגעים מבפנים, לא תקום פעמיים צרה. לא הבינו את הרמז. הדליק הקדוש ברוך הוא לפני שיבוא הפסוק, כי מצפון תיפתח הרעה. הדליק הקדוש ברוך הוא קצת חיידקים מהדרום, שעשו טבח לא תקום פעמיים צרה. מי שתפס את עצמו והבין, הבין. אבל מי שלא, יש את הפסוק כי מצפון תיפתח. פתאום מתחילים לראות, שמע, זה מתחיל להיות רציני. זה כל טיל פגיעה פגיעה. אין לך גרק לעצור את זה. יש כלים בלתי מאוישים ומאוישים שכל יום מגיעים וחודרים, והרדארים פה לא קולטים אותם. וכל יום, וכל יום, וכל יום, והיום היה לפחות 10 כאלה, שחדרו לתוך השטח, פיצוץ בטבריה, פיצוץ משם, היום בצהריים. פגיעות מדויקות בבסיסים. אולי, אולי תפתחו עיניים. תבינו שלא, האווירה מתחממת, יש איתותים. גם בנוח, זה לא התחיל בבום. זה היה כל מיני איתותים. עכשיו זה גם הפך לרשמי. יש תוכניות כבר להפסקת חשמל ארצית. יש תוכניות, כן, זה מסוגל, של משרד הביטחון בעצמו, כבר מודים בזה. רמזורים לא יעבדו, תתכוננו להפסקה של 3-4 ימים, אין חשמל, אין תשתיות, דאגו. המדינה בעצמה כבר מדברת. אני נוכחתי על הדבר הזה אמש בעיניי. היה לי איזה סידור בצפון לסדר שמה, נסעתי למפרץ חיפה אתמול בלילה, וכשהגעתי כ-5 קילומטר לפני המקום, פתאום ה-GPS התחיל להשתגח. לקח אותי פתאום רוורס, ופתאום שדה אפר, והכל קופץ. אמרתי, אולי המכשיר השתגע, יש לי עוד מכשיר. בסוף אני רואה אין קליטה לוויינית. וככה למעלה, קרוב לשעה 30. בתוך מפרץ חיפה, ימינה, שמאלה, חזיר אותי 20 קילומטר, לקח אותי לכביש אפר, עילה אותי מפה, הוציא אותי משם. מה קרה? מה זה הדברים האלה? עד שהתקשרתי, ביררתי, אמרו, מה, אתה לא יודע, הצבא משבית כבר למעלה מחודש, את כל הלוויינים בצפון. יש שיבושים שם, אף אחד לא מגיע. אז איך אנשים מסתדרים? איך אנשים הולכים? אין מה לעשות. החיזבאללה שם שולח טילים מכוונים. חייבים לשבש אפילו לתושבים פה. אין GPS שם. אין קליטה לוויינית. אתה תלך תסתבך סביב עצמך. בסוף, תאמינו לי, מאין יבוא עזרי? לא תאמין מאיפה העזר יבוא. ברצות השם, דרכי איש גם אויביו ישלים עמו. לא מצאתי יהודי אפילו שיעזור לי. מצאתי שמעלי. דחפתי לו 100 שקל לכיס. אמר, סע אחריי. אני לא יודע מה אני עושה, איפה אני עושה אחריו. לנצרת או אני עושה אחריו? איפה? בין הפחד. אמרתי, ריבונו של עולם, מה אני עושה? הלא, לקח אותי, הוציא אותי משם. מה, אמרתי, זה רציני? היום בבוקר התקשרתי לשאול אנשים בצפון, תגידו, אני חייתי באיזה סרט אתמול בלילה או שזה עובד? אמרו לי, כן, כבר למעלה מחודש. בתוך הערים, בצפת, בטבריה, ביישובים מחיפה, איך שאתה יוצא מכביש 6, לא משנה לפה אתה יוצא, הכל משתבש פתאום. אתה לא תמצא את הכתובת. אתה מסתובב, מה קרה? המדינה משבשת. זה התחיל עם זה, זה כבר רשמי, אתה יכול לומר כבר בפה מלא, החיזבאללה ניצחו, השביטו את המדינה. הנה, השביטו, אין לך פתרון לזה. והמדינה מודה, זה מתחיל פה וזה ייגמר בחשמל. עוד מעט לא יהיה לך חשמל פה, לא יהיה רמזורים פה, לא יהיה כלום פה. ועם כל זה, אנחנו, נקה בהם, אנחנו, יושבים בפח של זבל וצועקים אנחנו. בגאווה סרוחה, מהעיוורון שיש להם, הנבלות והטרפות שאוכלים הראשים האלה. כל המוח משובש. ומספחים את כל האוכלוסייה כולה. רצוננו רבותיי לבוא ולומר, יש איתותים מהשמיים. כבר איתותים רשמיים.
וריטוטים שאתה רואה אותם במוחש. אתה רואה אותם. אתה לא יכול להגיד לא. מה אתה עושה? בוא נשלח אותך לכתובת שם לרמי לוי במפרץ חיפה, נראה אם ה-GPS ייקח אותך. אתה תגיע 5 קילומטר משם, הוא יזרוק אותך לשביל עפר, אתה לא יודע לאיפה אתה תגיע בכלל. בסוף משם תצא לבית חרושת נשר. לא יודעים מה אתה רוצה שם בכלל. זו מציאות. הקדוש ברוך הוא מאותת. כתוב כשנחר בית המקדש, גדר בעדי סתם דרכי. גם כל הלוויינים לא יעזרו, גם זה לא יעזור, וזה רק בקטנה. עוד לא נפנפו. וכאן רוצים להסתבך עכשיו עם מצרים גם. השם מרחם. אין לנו אלא להרים עיניים להבינו שבשמיים. זה רבותיי, רצון הכותר הכללי, אני לא אמשיך לדבר במדיניות, בארציות, אני אדבר על בני אדם פרטיים, איך צריכים להתקדם. אבל הכותר היה, יש שיטוטים, יש סימנים מקדימים. גם אצל נוח לפני שבא המבול, וגם בדור שלנו, ואתה רואה מיום ליום איך זה נהיה חוש יותר, וכל יום ויום נהרגים בחורי ישראל לטבח בגאווה של חשי העמלק פה. כל יום, רחמנא ליצלן, חוץ מהפצועים, וכבר הלב לא נותן כבר לראות ולשמוע. אחר כך קוראים לזה דור הניצחון, דור הסירחון של הראשים שלו. רחמנא ליצלן, זה דור הניצחון. אוי לנו כי חטאנו. השם מרחם, סירחון של חטאים ועוונות. יש רק דבר אחד, תבין. בואו ניקח רוורס מהחטאים, מהפשעים, מהעוונות. אתה רואה את המקל כבר מנפנפת באוויר? תפסיק כבר עם השבת הזאת. תפסיק כבר עם השטויות שלך. תתחיל להיות קצת רציני. המקל כבר מנפנפת באוויר, זה לא ימים שהיה פעם בסדר, נו, יש ערך הפיים. זה כבר 120 שנה של נוח, כבר מגיעים לשעת האפס. המצב הקודם שהיה עד שמחת תורה לא יחזור, זה נגמר. זה נגמר, נגמר. המועדונים, הבטיח, הכל עומד להיסגר, זה נגמר, נגמר, תשכחו מזה. המצעד הטומאה נגמר, הדברים האלה נגמרו, לא ברחובות ולא במשום מקומות. השאלה, מי משתף כרגע פעולה ובורח רגע לפני שבא בום? ומי פשוט ממשיך להירדם והמבול פשוט אוי ואבוי מה שיעשה. אנחנו בתפילה לבורא עולם, אבא שבשמיים תראה, רואים אנחנו את האיתותים, רואים את הכל, תרחם עלינו לפני שלא יהיה לך עוד מעט את מי לגאול. מי שאומר את זה זה לא אני, זה הזוהר הקדוש תכף. מוסר לאדם עצמו, תבין מה האיתותים, חביבי, תפסיק לחשוב שהעולם הזה שלך פה. תפסיק לחשוב שאתה בונה את עצמך, את הבית, את החיים ואת הקריירה. תתחיל לחשוב את המציאות האמיתית, צריך לבנות את הבית האמיתי שם. מספרים על אדם אחד, שבא לו על טבק, טבק הרחה, פעם הרחת את הטבק הרחה? כן. שמי כתבה קוראים לזה. כן. כן. איך פותחים קופסה טבק? בר מינן. ככה אתה פותח טבק, כל הכל יעוף לך החוצה. קודם כל תעשה מבצע הקש בדלת. קוראים לזה טטל. תן 3 נקישות על הקופסה כדי שיפול האבק כלפי מטה ולא יעוף לך על החולצה. אמן. אחר כך תעשה ויציב, תעמיד אותו בצורה ישרה. אחר כך וישר. אחר כך תליח. בכל אופן, אנחנו צריכים לדעת, היה אדם אחד, שהיה לו תאווה לטבק. כל יום היה נוסע 35 קילומטר להריח טבק וחוזר. הסיפור הזה מספר בנו החפץ חיים. כל יום נוסע 35 קילומטר להריח טבק וחוזר 30, על חמור, לא על... של להריח את הטבק. כן, החמור. אין לו גרגל. 35 ככה הוא הולך וככה חוזר. כשעמד להיפטר מהעולם, אמרו לו, מה לקחת איתך? טבק. טבק. שבזה נסעת כל יום 35 קילומטר וחזרת? זה בדיוק אנחנו. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו כאן לעולם הזה. בוא תעשה משהו תכליתי. בא בן אדם רץ אחרי אבק, אחרי שטיות והבלים, ריש לקיש לפני שנפטר מהעולם, בכה. אמרו לו, על מה אתה בוכה?
אמר להם, השארתי ירושה. איזה ירושה השארת? אמר להם, שני חבילות כוסברה. אמרו לו, אז למה אתה בוכה? אומר, אם הילדים שלי צדיקים, מה אני צריך להשאיר להם ירושה? חבל שלא אכלתי את זה בעצמי. ואם הם לא צדיקים, מי צריך להשאיר להם גם כוסברה? חבל שלא לקחתי בעצמי, עשיתי מזה משהו לעצמי. הילד שלי צדיק, ברור עליי, מפרנס אותו בזכות זה שהוא צדיק. אם חס ושלום אחרת, חבל שאני משאיר לו את הכוסברה הזאת. על מה אתה בונה, על מה אתה רץ מהבוקר ועד הערב? כל החומר של העולם הזה נועד רק ככלי לעבודתו יתברך. צריך אדם לאכול טוב, לישון טוב, לשתות טוב, לישון על מיטה טובה. אבל הכל יהיה לעבודתו יתברך. כל מה שמעבר לזה, חבל על הטבק שאתה הולך להדיח. וזה הכל. מי שלא עושה כך ורדום בתרדמת הזמן, וגם לא מרגיש ולא חש את כל האיתותים מסביב, רחמנות עליו. והתפילה לבורא עולם, ריבונו של עולם, מהר מהר תגלגל את הגאולה, לפני שעוד מעט אנשים יאבדו את הראש לגמרי. נקרא בפנים. יש פסוק שאומר, עד שיפוח היום ונסו הצללים. איפה הפסוק הזה רשום? שיר השירים. תראו שפסוק המובא לאלן, שכנסת ישראל מבקשת מהקדוש ברוך הוא על הריחוד הגלות ואומרת, עד שיפוח היום, טרם שישקע שמש, ונסו הצללים ויברחו צללי היום. מצא לומר, טרם יכבן אל ישראל מניסיונות וצרות הגלות. עוד לפני שזה יקרה, לפני שלא יישאר את מי, פנה אלינו במהירות, ודמה לך דודי לצבי או לעופר האיילים. תדמה עצמך לצבי או לצעיר האיל, שהם רצים במהירות על הערים, כן, מהר אלינו להושיענו. ריבונו של עולם, מהר, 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 תגאל אותנו לפני שלא יישאר לך עוד הרבה את מי לגאול. כי המים הזדונים האלה, רחמנא ליצלן, מציפים כל חלקה טובה. בכל המקומות. וצריך הרבה כוח לעמוד בניסיון. רבי יוחנן פתח ואמר לפרש מה שכתוב, עד שיפוח היום, ונסו הצללים. סוב דמי לך דודי לצבי או לעופר האיילים. אתה יודע מה זה עופר האיילים? במבי, היה לך שהיית ילד? כן. יופי, זהו, עופר הילים. הנה מה שכתוב. עד שיפוח היום זו אזהרה לאדם בעודו בעולם הזה. פסוק זה בא להזהיר את האדם כשהוא עוד חי בעולם הזה, לומר לו שהוא כערף עין. שכל חיי האדם נדמי לו בשעת מיטתו כאילו היו רגע אחד כערף עין. איך עברו השנים, איך עברו הימים. לכן ידע האדם שיפה תשובה ומעשים טובים בעולם הזה יותר מכל תענוגי העולם הבא. שעה אחת של שיעור תורה פה, שעה אחת של תשובה פה. זה התכלית, זה הנרצה. תחת זה מכתיב, ואילו חיה, אומר שלמה המלך, ואילו חיה 1,000 שנים פעמיים. פירוש, אפילו יחיה האדם פעמיים 1,000 שנים. כמה זה פעמיים 1,000? 2,000. גם אם נגיע, חיית 2,000 שנה. מה יתרום לו? הלו בן כך ביום המיטה, כל מה שחיה, כל הימים אשר חי בעולם הזה, נחשב כיום אחד אצלו. הועיל וטובה לא ראה, ובן כך סופו לשוב אל העפר כשאר העניים, ואף אחד לא לקח איתו מפה כלום. לא את התואר באוניברסיטה, ולא את הדוקטורט, ולא את המוסך שבנה, ולא, זה אתה לא תיקח איתך. הרי אנו רואים שכל תענוגי העולם הזה אינם חשובים כלום. ועל זה אמר רבי שמעון, נשמתו של אדם מטרה בו בהגוף ואומרת לו, עד שיפוח היום. דע שישלמו ימיך במהירות, כי אין הנפיחה עוברת כרגע. מפח אוויר לרגע. וידמה בעיניך כרף עין, ואז יהיו ימיך דומים בעיניך, כאילו עברו כרף עין בעודך בעולם הזה. וזה ברגע האחרון שאתה עדיין חי בעולם הזה, ונסו הצללים. ואז ינוסו החיים הדומים לצל, ויברחו ממך. ברגע ואדם נפטר, מי נשאר איתו בבית קברות? אפילו לא הפודל, מי נשאר איתו בבית קברות? כל אחד חוזר הביתה. הדאוד הכתיב, כי צל ימינו עלי ארץ, פירוש ימי חיינו על הארץ דומים, לצל של עוף. בשעה שהוא עף, לא בשעה שהוא יושב על הגדר. בשעה שהוא עף, כמה מהר הצל היה בינינו? שהוא עף כמו שכתוב ימינו כצל עוף. לכן בבקשה ממך בעודך חי, סוב דמי לך דודי לצבי, פירוש תשנה מיד מעשיך ותשוב מהר בתשובה.
חבל שתתחרט אחר כך איפה הייתי ומה עשיתי, איפה הלכו הימים. האמת היא, לפני שאדם הגיע לגיל 50, עוד יש ימי לעבוד. אחרי 50 זה כמעט נס לשנות בן אדם. אתה יכול לבוא לבן אדם, לדבר איתו, ו... וואלה, יש שיעור יפה, הוא יגיד לך. יש שיעור, הרב הזה מדבר טוב. היה שיעור, הבן אדם כבר מקובע עם עצמו. הוא כאילו הוא בא לסרט. ראה אנשים, שמע סיפור, מחר יכול להתקשר אליי, מכל השיעור הוא הבין, הרב, זה השפן שהלך לרדת. כל מה שהוא תפס בשיעור, גם זה טוב, אחסן מן בלש, אבל תבין, אחרי שבן אדם הפך להיות כבר בגיל הזה, הגיע ל... לך דבר, לך תמצא עם מי לדבר. כמה שאדם צעיר יותר, ובעיקר עד גיל 7, כמו שכתב רבי למלך הצדיק, זה כמו פלסטלינה, זה חומר גלם, מה שאתה מכניס נקרא. מה שאתה שם שם? ילד שיוולד בבית ולא ראה טלוויזיה עד גיל 7, כל החיים זה לא הוא, זה לא זה, זה לא הוא בזה. זה לא זה, לא זה, זה משהו אחר לגמרי. לא אצל הסבתא, לא אצל הדודה, לא בשום מקום. זה ילד אחר לגמרי. עד גיל 7 זה עיצוב אחר לגמרי. אחר כך יש את 12, אחר כך... אבל זה כבר לא בדיוק אותו איכות. זה עבודה קצת יותר. כמה שגדל יותר, איך רשי אומר, חתן את הבן שלך לפני שתהיה לו דעה להגיד לך את מי הוא רוצה או לא רוצה. לפני שתהיה לו דעה עצמית. סגור עליו לפני שהשכל נפתח לרעה ולשתיות. לפני שהדמיונות באים. כמו שעושים אנשים יראים. זה הכל ונגמר, גמרנו מחותנים, נגמר הסיפור. והכל טוב. אבל כמה שגדלים יותר, לך תשנה בן אדם מהראש שלו. לא אמרתי שאחרי גיל 50 אי אפשר לחזור בתשובה, אבל זו עבודה מאוד קשה. הבן אדם כבר מגובש. הבן אדם כבר... לך תסביר לבן אדם שעבר את גיל 50 ומתגלח בתער בסכין. אתה תעשה שיעור שלם שלהתגלח עם סכין זה 5 חזירים. אדם שאכל חזיר עבר עליו אחד בתורה. אדם שעביר סכין פעם אחת והתגלח 5 פעמים חזיר, זה העוון שלו. לך תסביר לו שזה כשאחרי שהוא מת, הוא יתגלגל בשור שחורשים בו. לך תסביר לו, הוא יהיה בשיעור, הוא ישמע את הדברים, נייס, הוא יגיד לך פעין. ילך הביתה, שמעת, הרב הזה מדבר יפה, יגיד לך. בוא נראה אותך, אבל לך תדבר עם צעיר. שמע את זה קודם כל בשיעור, הוא נהיה חתיכות בתוך הלב. 2, ייתכן שהוא הולך מפה הביתה והוא כבר בן אדם אחר. 3, אם מחר הוא מתגלח, הוא בוכה כבר עם הסכין הזה. עוד שיעור אחד כזה, כבר הוא לא קונה כבר סכיני גילוח. עוד שיעור אחד אחריו, לא יודע כמה כבר אין לו כוח להתעסק, אפילו גם הוא יגדל זקן. כי הוא חומר צעיר, אתה יכול להכניס לו. אבל מבוגר שומע אותך, הוא גם ישמע מה שאמרתי כרגע. כל הכבוד, נגיד לך. כל הכבוד. ככה זה, אחים יקרים. לכן כמה שיותר יתגבש הרוע והיצר, אפשר לעצור את זה יותר בזריזות. לא שאי אפשר בגיל מבוגר יותר, אבל זה כבר עבודה... עבודה לא פשוטה. נהיה כבר... אני אתן הסבר. יש אור, האור נושם. כמה שיש נגבוביות יותר, אפשר. אבל עם הזמן מסתבים הנגבוביות שבאור. של אור השכל והמוח, מהשתיות, מהחטאים. אתה מנסה להכניס משהו, לא מבין על מה אתה מדבר איתו. הוא הולך לבית הכנסת, הוא עלה לתורה, בפסוק שכתוב, את האיסור במפורש. הוא לא מבין על מה אתה מדבר איתו. זה כתוב בתורה, כתוב. מה אתה רוצה ממנו? כתוב. הוא לא מבין שמה שכתוב, ותורה זה מלשון הוראה, שמורה לאדם מה לעשות. וזה לא סתם איזה חוכמה חיצונית. חוכמה בגויים, תאמין. גוי לומד חשבון, הוא לא הופך להיות גוש חשבון. יהודי שלומד דבר מסוים, זה חלק ממנו. זה מתחיל כבר להתקשר איתו. זה כבר, מה שאמרתי, מה אני עושה? תורה מלשון הוראה, שמורה לאדם על לעשות.
חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. שמשהו למד מורה לו את הדרך שכך הוא צריך לחיות, המדרש מספר מעשה בשופט, שהוציא את זה על גניבה ואת זה על זה ואת זה ואת זה, אותו שלח לתליה ואותו שלח וכו'. בסופו של אותו יום, כתוב במדרש תהילים, בא לתליין, אמר לו, כל אלה שתלית, אני אתמול בלילה עשיתי אותו דבר. השופט בעצמו אומר, אני אתמול בלילה עשיתי אותו דבר. הוא למד איך לשפוט אנשים, אבל הוא, מה זה קשור אליו? תורה זה לא כך. תורה מורה לך בראש ובראשונה, מה צריך לעשות. זה נקרא תורה, מלשון הוראה, ולא מלשון חוכמה. חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. לכן אשרי האדם שמבין כמה שהוא יותר צעיר, בו ולא נשאר הרבה זמן, לפני שהשד הזה יתגבש, מהר תרוץ ותצא מפה. ובורא עולם שהוא דודנו, דבר אחר עד שיפוח היום. אמר רבי שמעון בן פזי, זו אזהרה לאדם בעודו בעולם הזה, שהוא כערף עין. פסוק זה בא להזהיר ולומר לאדם בעודו חי בעולם הזה, שידע שכל ימי חייו נחשבים כערף עין. לכן עד שיפוח היום, סוף דמלך הדודי לצבי או לאופר ההרים. פירוש. מה צבי קל ברגליו לרוץ על ההרים? אף אתה יהיה קל כצבי או כאופר ההילים לעשות רצון בורכה, לקיים מצוות ומעשים טובים ולשוב בתשובה שלמה אליו, כדי שתנחל את העולם הבא שהוא הרי בסמים. וזה מוסיף רבי שמעון בן פזי לפרש, תהיה קל כצבי לעשות רצון בורכה, כדי שתנחל עולם הבא שהוא הרי בסמים, והוא הנקרא הר השם, הר התענוג, הר הטוב. התענוג הוא לא פה, התענוג הוא שם. כאן זה בסך הכל הדרך אל התענוג. אף אחד לא משקיע בחדר מדרגות, ולא משקיע בסלון. אדם משקיע בבית האישי שלו, אבל לא בחדר מדרגות. כמובן, כמה שהסלון שלו יותר מפואר, הוא יכול להרשות לעצמו להשקיע גם בחדר מדרגות. אבל אף אחד לא משקיע רק בחדר מדרגות ולא בסלון. אם יש לך סלון מפואר ושיפצת אותו עוד יותר, אתה יכול להרשות לעצמך גם את החדר מדרגות לשפץ עוד יותר. אבל לא הפוך. העולם הזה דומה לפרוזדור. מי שמשקיע כאן בחדר מדרגות, מסכן. מהבוקר עד הערב, כל אדם שיהיה לו תביעה עצמית, מה עשיתי? מה עשיתי היום? שאל את עצמך, מה עשיתי היום בשביל התכלית? היה לי רעיון עם המלך שחרית מנחה ערבית. אמרת לו תודה בברכון של ברכת המזון. הנחתי תפילין, הלכתי צנועה. מה עשיתי היום לתכלית? לתכלית, למה שבאמת צריך לעשות. אם יש לך תירוץ, הנה מה... יגיד, לא, הלכתי לעבוד, שיהיה לי כסף לעשות זה וזה. שיפצת את מה? את הפרוזדור. אם שיפצת את התגלין, את הסלון כמו שצריך, מותר לך גם כן בפרוזדור קצת להרחיק. אבל אם לא זה, אין מקום לזה. וזה הכל. ליהודי צריך לחשוב על זה מהר. ומהר, כי יש איתותים מהשמיים שתכף נראה איך הם באים. איך באים האיתותים? מגיע הזוהר הקדוש כרגע בסדרת מאמרים. אף אחד לא מת פתאום. אין דבר כזה. מה פירוש? אבל מה אתה אומר לי לא? לא שמעת על אחמד אבו חמיד שנפל מת פתאום? לא שמעת על זה שהיה בשיעור אתמול והיום הוא לא פה? לא שמעת מזה, לא שמעת מהו? יבוא הזוהר הקדוש ויגיד לך, לא, הוא לא מת פתאום. לא. יש איתותים, יש תהליך, ולשם האיתותים והתהליך אנחנו הולכים ללמוד כרגע סוד שלם, שמקורו בעמקי הסוד, אבל אנחנו נפשט מה שאפשר פה. יש משהו שמחבר ותופר גוף לנשמה. אדם יש לו גוף, יש לו נשמה. הגוף יושב על הנשמה, אבל הם שני דברים זרים. מה תופר את הגוף? שיהיה לו חיבור אל הנשמה. צריך משהו, צריך איזה בורג, צריך משהו שיתפוס אותו. מה זה הדבר הזה ששמים אותו ואז הגוף יושב על הנשמה? זה נקרא צללים. לכל אדם ואדם מאיתנו יש צלם מסוים. יש לו צלמים, יש לו הילה מסוימת. לכל אדם מאיתנו. שהמקום שלו זה לתפור את הגוף אל הנשמה. אם ראית אדם שפתאום נפטר, זה לא שהוא נפטר פתאום. 30 יום לפני כן,
הצללים שלו כבר מתחילים להיפרד לפני השבר האמיתי. החומר המחבר בין הגוף לבין הנשמה מתחיל לאותת ומתחיל כבר, ויש גם סימנים מוקדמים. יש צדיקים שרואים ומרגישים את זה בחוש, ויש אנשים שמרגישים את זה בתחושות אחרות, כפי שתכף נראה. מכאן ועלה בקונטרס נלמד על סוד הצללים, שהם סודות עמוקים בכתבי רבנו אריזל, בסודות השען הרבה ובעוד מקומות, בקידוש לבנה, בעוד עניינים אחרים. אני לקחתי את הפשט כמה שאפשר לעבד מתוך הזוהר הקדוש, והבאתי אותו שיהיה שווה לכל נפש. ואז כל אדם ואדם יבין שאין דבר כזה בום טרח זה נשבר. אלא יש כל מיני איתותים מסביב, יש סיפור עם הצללים של האדם, עם ההילה של האדם, מה קורה איתה, איך קורה איתה, נקרא בפנים. אמר רבי יוסי, כעד ההוא ברנש התקריבו ימוי, כשמתקרבים ימיו של האדם למות. סוף בהמה לאיפה? איפה סוף בהמה? לשחיטה, ברור לשחיטה. זהו זה. סוף בהמה לשחיטה, וסוף אדם איפה? למיטה. אף אחד לא נשאר פה. הולך לישון, כן. רק אמרו, מי שעושה את המיטה קבר, אז הקבר שלו מיטה. ומי שעושה את המיטה מיטה, אז הקבר שלו קבר. השתי צח או לא? מה שתגיד לא נגמר, אז מה, מיטה למיטה, מיטה למיטה. כלומר, אדם יהודי שנולדתי בשביל מיטה. יש לו מיטה, והפינה האישית שלו, וכשהוא יושן, ותן לישון, תן לישון, שיחכה כל העולם. אתה רוצה להרגיש את המיטה, מיטה, ליהנות מהמיטה? אין בעיה, גם אחר כך את הקבר תרגיש קבר. בשלמות. אבל אם את המיטה פה עשית קבר, אין ברירה, חייבים להטעין את הגוף. שמת אותו בשטקר, התמלא, שלא יהיה עומס יתר, יאללה תקפוץ, תקום מפה. אל תמשיך לשכב. גמרנו, יצאת, את המיטה עשית קבר, לא נוח לך שם יותר מדי. חבל על הזמן שלי ושלך ושל סתם נשכב פה. את המיטה עשית קבר, אז את הקבר אחר כך יהיה לך מיטה. היה צריך לקום לתפילה בבוקר, היה צריך לחשבון שיעור תורה, את המיטה עשית קבר. הדברים רבותיי כאן אמורים לגברים ולא לנשים. נשים יכולות לישון ותבוא עליהם המנוחה הנכונה בשם ביטה. אשתי שאלה אותי, שתחיה, שאלה אותי היום, מה זה לא ישנת אתמול בלילה כמעט כלום? אמרתי לה, בשביל זה אנחנו זוג, תשני בשבילי ותכווני עליי. תהיה בריאה. האישה צריכה לישון, ואם יש לה עודפים, תכוון על בעלה. אני מדבר כרגע על גבר. גבר צריך לדעת שחבל על הזמן, אחי היקר, כל דקה שלך לא תחזור. ולכן, כשמתקרבים סוף בהמה לשחיטה, סוף בן אדם למיטה, אח יקר, בוא תנצל. נפוליאון ישן פחות. כששאלו אותו למה אתה ישן פחות, מה הוא אמר? למדנו בשיעור לילה טוב. מה הוא, למה הוא אמר? בזמן שאני ישן, אני לא מלך. אני לא נפוליאון כשאני ישן, רק כשאני ער, אז אני מלך. כשאתה ישן, אתה כמו בהמה. שלושה דברים דומה אדם לבעל חי, דומה לזה, ישן. נולדת לישון, נולדת. חבל על כל דקה, תממש אותה. אמר רבי יוסי, כעד ההוא ברנש התקריבו ימוי, כשמתקרבים ימיו של האדם למות. לטין יומין מכריזי עלוי בעלמא. 30 יום לפני מותו, מכריזים עליו בעולם שהגיע זמנו למות. מי מכריז עליו? מי שמע את זה? אפילו ציפורי שמיים מכריזים עלוי. אפילו הציפורים עפות תחת השמיים, מכריזות עליו 30 יום לפני שהוא נפטר, תתכוננו. 28, 27, 26, 25, כל יום הציפורים באוויר שעוברות שורקות מעליו, מבשרות את בוא הגאולה שלו. ואי זכאו, תלתין יומין מכריזים עלוי בן צדיקיה בגין תד עדן. אם הוא צדיק, אז לא ציפורים מכריזים עליו, אלא 30 יום לפני מותו מכריזים עליו בגן עדן בין הצדיקים, שיכינו עצמם לקבל פניו. אתם יודעים מי בא להגיד שיעור פה, אומרים, תתכוננו. לא פשוט, הבן איש חי מגיע, זה מגיע, תתכוננו. עושים לו קבלת פנים.
טענה, מה קורה עכשיו בשלושים יום האלה? לכאורה בן אדם לא, הוא מרגיש פה שגרתי, הוא הולך למכולת, הולך לעבודה, הכל בסדר. טענה, כל עינון תלתין יומי נשמתי נפקת מיני בכל אליה. למדנו שכל אותם השלושים ימים נשמתו יוצאת מנו כל לילה. סלקת וחמה דוכתה באורלמה. עולה ורואה את מקומה שמראים לה בעולם העליון. תראי לאן את הולכת, גיהנם או גן עדן, הולך לבקר את הפינה שלו שם. והוא ברנש לא ידע ולא השגח. וזה האדם אינו יודע מזה ולא משגיח מעשה. כשהוא מתעורר בבוקר הוא מתנהל כאילו שגרתי. אבל הנשמה שלו ראתה. ולא שליט בנשמתי כל עינון תלתין יומין כמדה ובקדמיתה, אבל סימן יש לו. אינו שולט עוד בנשמתו כל אותם השלושים ימים כמו שהשולט בתחילה. דכתיב, תכף נסביר, אין אדם שליט ברוח לכלוא את הרוח. אין שלטון ביום המוות. וכן כבר שלושים יום לפני המיטה, אין אדם שולט ברוחו כמקודם. תכף נסביר. אמר רבי יהודה, מכאן שרה נינון תלתין יומין, מעת שמתחילים אותם השלושים ימים, צולמה דברנש התחשך ודיוקנה דתחזה בארה התמנעת. צלמו של האדם נחשך וצורת צלמו הנראית בארץ נמנעת מלהיראות. בפשטות, הבן אדם, המילה שלו לא מילה. אין שלטון ביום המוות, הוא מבקש דברים, לא עושים אותם. אפילו האוהבים שלו. זה לא הולך. חלקי נשמתו מתמעטים. אין שלטון ביום המוות. הוא מאבד שליטה. כי כוח נשמתו, על שרני ישראל, אלה שנמצאים בבתי חולים וברור למשלח רפואה שלמה לכולם. כמה פעמים צועקים אחות, אחות. מתוך 20 פעם צעקו אחות, פעם אחת באים אליהם. אין שלטון. הבן אדם מאבד. גם אם יש לו כסף, אין שלטון. גם אם הוא שכר פרטי, זה לא אומר הרבה. הבן אדם מאבד מהמלכות שלו, מחלקי נשמתו. כי הנשמה שלו הולכת ומתמעטת, וזה תלוי בצלם שלו, שמחבר את הגוף לנשמה שתכף נראה, שהולך ונפרד הדבק הזה, המחבר בין הנשמה לגוף. עוד מעט הרצון שלנו ללמוד מה עושים כדי לקבע את הצלם הזה. שלא תלך מהר, שכן תעשה את הדבק טוב. אבל כרגע אנחנו לומדים מה הנסיבות שנשמתו נפרדת. כי אין חיבור בין הגוף לנפש, ואז אין שלטון גם כן לאדם. הוא מביא על זה מעשה הבא, זה מעשה ידוע בזוהר. ויאמר כי רבי יצחק ויתיב יום אחד פתח ברבי יהודה ואבא עציב. רבי יצחק מתלמידי רבי שמעון היה יושב יום אחד אצל הפתח של רבי יהודה והיה עצוב. נפיק רבי יהודה השכחה לתראה דאבה יתיב ועצב. יצא רבי יהודה מצא את רבי יצחק יושב אצל פתחו והיה עצוב. אמר לה, מה נעמד דן משאר ימין? שאל ממנו, מה נשתנה היום הזה משאר הימים שאת עצוב? מה העצבות הזאת? אמר לרבי יצחק לרבי יהודה, עתינה לגבך למבעי מנך תלת ימילין. אני אסביר לך למה אני עצוב. כי באתי אליך לבקש ממך שלושה דברים. חד, וחתמה מילה דאורייתא, תדקר מעינון מילין דאנה אמינה. בקשה אחת שכשתדרוש בדברי תורה, תזכיר איזה פסוק או דרוש שאני עניתי בו חלקי, ותמה לו משמי בגין להדקרה שמי. תאמר אותם בשמי, כלומר שתאמר שגם אני הייתי רגיל לדרוש חידושים כאלה, כדי שתזכיר את שמי. כי באותו הזיכרון תהיינה שפתותיי, דובבות וקבר. תכף נסביר, זה דבר ראשון. דבר שני, חד, תזכה ליוסף ברי באורייתא. בקשה שנית שתזכה את בני יוסף בתורה, לפי שעדיין לא יכולתי ללמוד אם הוא קראוי לו. ואם הבן עוסק בתורה, נחשב, כאילו האב בעצמו חי ועוסק בתורה. וחד תזיל לקברי כל שבעה יומין ותבעי בעותך עליי. בקשה השלישית שתלך לקברי כל יום מהשבעה ימים הראשונים, ותתפלל תפילתך עליי. רצה לומר, תבקש רחמים עליי שיקלו את העונשים ממני. כי בשבעה ימים הראשונים כמעט אין צדיק שלא נידון בדין הקבר. כלומר, הוא מבקש ממנו שלושה דברים. מה הוא מבקש? דבר ראשון, אחרי שאני נפטר, בבקשה, כשאתה אומר איזה דבר בבית, תגיד מה המעשים טובים, הדברים שאני הייתי עושה. לא שכשנפטר בן אדם, מתחילים לספר איזה טיול טיילנו ביחד במקסיקו. הולכים בשבעה, מספרים איך היה הטיול במקסיקו, טיילנו ביחד. הולכים בשבעה מספרים איך הוא היה מסולל גרני הראשונים שם. זה מוריד את הבן אדם. זה לא מעלה אותך. מה ייתן לו, יגיד מקסיקו למעלה, יגיד זה למעלה, ורק שלא יעמיקו לו את הקבר בגלל הדברים האלה. תגיד דבר תורה שהוא אמר, איזה הנהגה טובה, איזה מידה, מה למדו ממנו?
זה היה בן אדם שהולך לשיעורי תורה, ופעם אחת אמר לי בוא איתי לשיעור תורה, וזו האמא הייתה מקפידה להדיק נרות שבת, ופעם אחת הכרה, והמאה שבת של אחריה הדיקה כל שבת עוד נר, כמו שכתוב בהלכה. שפעם אחת הכרה להדיק נר שבת, ומשבת אחריה הדליקה עוד נר נוסף כל החיים שלה, כמו שלמדנו בשיעור נרות שבת. תגיד מעשים טובים שאנשים עשו, זה נותן להם טובה וברכה. ואל תספר בתוך השבעה או בתוך הזה שבן אדם נפטר אבלי העולם, מה עבד ומה עשה ואיזה תואר ואיפה טיילנו ומי היה בן דוד של מפגש חברים. זה לא המקום, זה רק מעמיק לבן אדם את הקבר ומוציא לך, הייתי בשבעה של... מוציא לך שם תמונות שהיה נהג מסעית בימות השישים, תראה איזה מסעית לקח בשעתוך, כמו קובוי עם איזה מסעית, תגיד אתה נורמה? זה מה שאתה, מה שמפארים בן אדם אחרי שמת? טמבל, גם אם היית נהג מסעית ועבדת למלאכתך, אשריך ואשרי חלקך ברוך השם כל הנהנה מגיע כפו גדול מירי שמיים. אבל זה מה שצריך לספר? ספר הלך לשיעורי תורה, ספר הלך בפרנס בית בכבוד, ולא דברים ואבלים ושטויות. איסטרה בלגינה קיש קישקריה, כל המזיקים נמצאים בשעת השבעה, בשעת השלושים, בכל הזמנים האלה, בכל ההזכרות. מחכים לתפוס מה אנשים מדברים עליו. ואת זה לוקחים עדויות למעלה. מדברים על הבן אדם שהלך בדרכים נכונות, כולם הפכו, כל האנשים שהיו בשבעה, שהיו בשלושים, עולים למעלה ומספרים, תראו מה דיברו עליו אנשים, כמה עדים יש, שהבן אדם עשה דברים טובים. אבל אם מדברים שטויות ואבלים, כל אלה עולים, תראה מה עשה. הנה אנשים מדברים עליו מה עשה, אתה לא שומע מה הוא עשה. לכן הוא מבקש דבר אחד, אותו רבי יצחק, יש לי סימנים מקדימים שאני צריך ללכת. מה אני מבקש? שאם תגידו משהו עליי, תגידו מה הדברים הטובים שעשיתי. כדי שילמדו בני אדם מזה ויהיה עילוי לנשמה שלי. דבר שני, יש לי ילד צעיר, יש לי ילדים צעירים שעדיין לא הדרכתי אותם כמו שצריך. מבקש שתיקחו אחריות על הילדים האלה מה שאני לא מספיק לחנך אותם כמו שצריך. זה הדבר השני. יש לי ילד שעוד לא חיתנתי. יש לי בת שעוד לא זכיתי לחתן, מסרתי את נפשי על זה ועוד לא הגעתי למצב הזה, או הם קטנים מדי או משהו כזה. בבקשה תדאגו להם, בבקשה תראו, זה הצוואה שיש לו. הדבר השלישי והאחרון, אפילו צדיק שבצדיקים, כל שבעת הימים, הדין שלו קשה. לכן תתפללו עליי. כמו שכותב הפלא יועץ, אל תגידו, אבא היה צדיק, אז אלא תחשבו שמכים אותי עם מכות, וכלבים קופצים עליי. כל שבעת הימים הראשונים, שבעה הימים של בכי, לשבת ולעשות חשבון נפש. עכשיו רבי יצחק מצווה את רבי יהודה משלושת הדברים האלה. אומר לו, תגיד לי, מאיפה אתה יודע שאתה עומד להיפטר בכלל? מה, קיבלת איזה אס-אמס מהשמיים? מאיפה אתה יודע שאתה עומד להיפטר? ואמר עוד, דהקרוז הנפיק וקרי, שהקרוז יוסטה, לפני כן, אמר לשאל רבי יהודה מרבי יצחק, מניין לך? מאין אתה יודע שקרב יום מיתתך, שאתה בא ועושה לי צוואה כזאת? אמר לרבי יצחק לרבי יהודה, נשמתי הסתלקת מני בכל לילה. הנה נשמתי מסתלקת מני בכל לילה, ולה נעיר לי בחלמה כמה דאבה בקדמיתה. אין חלומותיי מאירים ובהירים לי כמו שהיה מקודם. ועוד חדן המצלינה ומתינה לשומע תפילה. ועוד כשאני מתפלל ומגיע לברכת שומע התפילה, אשגחנה בצול מדילי בקוטלה ולחמין עליה, אני משגיח לראות את הצלם שלי שהייתי רגיל לראות אותו בקוטל ואני רואה אותו, ואמינה דאויל לצול מה התעבר ולה התחזה, אמרתי שאויל וצלם שלי הסתלק ולא נראה, סימן שקרבה מיטתי, והטעם שבברכה זו שר הצלם מהאדם, לפי שברכה זו כולל כל הבקשות של האדם, לכן מראים לו כל בקשותיו ולא מתקבלות, כי כבר שר צילו ממנו וקרבה מיטתו. מה שיש לנו כאן זה סימן של צדיקים, זה לא קשור לכל אדם. צדיקים מרגישים שאצלהם חלומות זה מסודרים. מסודרים, חלום זה דבר מסודר, זה אדם שהראש שלו מונח בתורה, לא אחד שאכל, לא אוכל, לא קשקבה, לא שמנת, או כל מיני זה, ואז קם בבוקר כל יום עם חלום אחר. לא, ממש לא, ממש לא. אנשים מיושבים בדעתם, לא חולמים כל יום חלום, וכשהם חולמים חלום והוא חלום אמיתי, זה ממש... אני יכול לומר, אני עבדכם, בכל החיים שלי אני חושב שחלמתי רק שתי חלומות אמיתיים. ויותר מזה לא חלמתי בכלל. או שחלמתי שאני מוסר שיעור, אבל לא משהו אחר. אבל חלומות שהן ממש חלומות, חלומות,
אני יודע, אם יש לי עסק בחלום הזה, זה פעמיים בחיים. גם כל בוקר יש חלם חלום, חלם זה, איך חלמת? מה, תגיד לי, אתה קרוב לנבואה, אתה אחד חלקי 60 מנבואה, אתה... את חלקי 60 מנבואה, מה, דבורה הנביאה, תגיד לי. או חנה, מאיפה כל השטויות האלה? תירגעו כבר, חלמת, זה אוחזית. בכל אופן, צדיקים יודעים שבחלום נשמתם עולה למעלה, לאיזה איכל, מה עושים, זה וכו', מה העניינים. אני, הוא אומר, מרגיש, יש לי סימנים, שהנשמה שלי עולה למעלה, שזה לא בדיוק מה שהיה. החלומות שלי לא בדיוק כמו שהיה לפני כן. זה דבר ראשון. דבר שני, כשאני מתפלל, מגיע לשומע תפילה, לא מאיר לי כל כך. שוב, עניין של צדיקים, זה לא עניין של כל אדם מאיתנו, אצלו היה כוונות מסוימות. הדבר שלישי, וזה העיקר ששייך גם אצלנו, זה הצלם בבן אדם לא מאיר כל כך. מה זה קשור אלינו? תכף נראה עוד מעט. מה זה הצלם הזה? כלומר, יש איתותים בצלם של האדם שמתחיל להתמעט. וזה אדם יכול להרגיש. ואמר עוד, דעת קרוז הנפיק בקריז, שהקרוז יוצא ומכריז, דכתיב אך בצלם יתהלך איש, שפירושו כל זימנה דצולמה דברנש לה יתעבר מיני, כל זמן שצלמו של אדם אינו מסתלק ממנו, יתהלך איש, מתהלך אדם בעולם הזה, ורוחה יתקיימה בגבי, גם רוחו מתקיים בגופו. יתעבר צולמה דברנש ולה יתחזה, אבל כשמסתלק צלמו של האדם ואינו נראה לו עוד, התעבר מהאלמה הוא סימן שעובר ומסתלק האדם מזה העולם. ואנחנו רוצים משוב לבוא ולהבין, בוא תגיד לי מה זה בדיוק הצלם הזה שכשהוא קיים אצל האדם, יש חיבור בין הגוף לנשמה, שכשהוא קיים אצל האדם, יש לו ביסוס. וכשהצלם הזה מתמעט, הבן אדם הזה פשוט מתחיל לאבד כוחות, והדבק המחבר בין הגוף לנשמה הולך ויורד. איך מרגישים את זה, מה עושים, או האם יש דרך הצלה לשפוך עוד דבק כדי לחבר את זה, וזה לא יקרה. ושהצלם הזה גם אם רצה להסתלק, שלא יסתלק. גם אם יש איתות כזה, ולענייננו עוד מעט נראה, אם רופא אמר מה שאמר, או אדם נפל למשכב, זה גם סימן שהצלם מתמעט. אין דבר כזה חום סתם. יש איתותים מהשמיים. פתאום חטפה חום, שונא ישראל, חטא זה, מה חשבת? ויראלי בתקרי, למה השטויות האלה? יש פה עניינים בדבק, בצלם הזה, שפה קצת עולה יורד. לחץ דם, חום על שונא ישראל. יש פה עניין שמחבר את הגוף לנשמה. יש פה תנודות, יש פה תזוזות. מי שעובר לסדר היום ובא ואומר, ויראלי! היום חצי חולים, מה לא שמעת? אם לא היה להם עכשיו מלחמה שם, היו אומרים לך קורונה 6, אני יודע מה. אבל יש מלחמה, מלחמה בכל, אז עסוקים בדברים אחרים, יש גזרות אחרות. אתמול החליטו לעלות המע"מ באחוז, 18%, מי שלא שמע את החדשות הישנות, אתמול, החוק, האחוז, כל המע"מ עולה באחוז. שמעת את זה? יכניס למדינה כסף, יש גזרות. עכשיו תתחיל, לך תקנה עכשיו בית, זה, תתחיל לשלם עכשיו. על הגבינה במקולת, עוד אחוז, על כל דבר. גזרות אחרות עסוקים בזה, אחרת היו עושים לך פה פופ קורונה, 6-7. היום הולך לרופא, הוא אומר לו, תשמע, ויראלי, לא כלום שגרתי. קחי אקמול, ככה, וזה, נגמר העניין. טיפש מי שחושב כך, מי שמבין בפנימיות הדברים, כשבן אדם מאבד שליטה פה פתאום בדברים, והוא לא מתקתק ככה, קם בבוקר, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, כמו שצריך לעבוד, שעון דופק, משהו בדבק פה יצא. יש פה איתותים מהשמיים לבן אדם. אח שלי, פתח עיניים. תתחיל להבין. אם תבין, תרמז הפושר, הנה מה טוב. אם לא, דרבלק. אבל בואו נתקדם עוד שלב. אמר רבי יוסי, עמוד ג', מה שכתוב עד שיפוח היום. כן, אין דבר כזה סתם, אין לו תיאבון. נכון, אין דבר כזה. אם יש לו תיאבון, הוא בריא. אבל אם אין לו תיאבון, אוי ואבוי, דרבלק, מה זה אין תיאבון? אם לא אין לו תיאבון, יש כערה. ערה כוחני, תכף נלמד מה זה. לא של תאנים. אמר רבי יוסי, מה שכתוב עד שיפוח היום פירוש, עד שלא יפוח יום עד העלמה, טרם שיפוח וילך לו היום, דהיינו ימי חיי האדם בעולם הזה.
ויהייתה הוא יום התקיפה, יבוא אותו היום הקשה, דהיתבע לה מלכה דינה לנפקה מהי עלמה, שיתבע לה המלך בדין לצאת מזה העולם, ומה שכתוב ונסו הצללים, הנה דאו רזה בין חברה יד כאמרה, זהו סוד בין החברים שאומרים, דבשעתה דמתה זמנה דברנש לנפקה מן עלמה, בשעה שמגיע זמנו של האדם לצאת מן העולם, צולמה דברנש התעבר מנה, צלם האדם מסתלק ממנו, אדם הוא לכתיב זהו שכתוב עד שיפוח היום פירוש עדלה אינשוף יום על ענף כמה יעלמה תרם שיפוח ויקפוץ ויבוא היום המוכן לצאת בו מזה העולם. מנסו הצללים פירושו להתעבר צולמה שעד מסתלק ממנו הצלם. יטוב כממראה לפני זה ישוב אל קונו לפני שיעבור הצלם הזה. רבי אלעזר אמר יש לך יותר מצלם אחד. טרן צולמין יתלה לברנש כדי הוא בקיומה. שני צלמים יש לאדם כשהוא בקיומו ובבריאותו, שני עילות כאלה. חד רברבה וחד זעירה. את זה לא רואים, לא במשקפיים מדומות ולא מציאותיות ולא, לא רואים שם, זה משהו רוחני. רבי אלעזר אמר, טרן צולמין יתלה לברנש כדי הוא בקיומה. שני צלמים יש לאדם כשהוא בקיומו ובבריאותו, חד רברבה וחד זעירה, אחד גדול ואחד קטן. נכתיב הצללים בלשון רבים. המורה על תרי על שני צלמים, אחד משתק חק אחד, כדין הוא ברנש בקיומה. כששני הצללים האלה נמצאים יחד באדם, אז הוא בקיומו ובבריאותו. ואלדה ונסו הצללים, כתיב, ועל כן כתוב ונסו הצללים בלשון רבים. אני דילגתי פה את החלק של הסוד בזוהר, למה צריך שניים, וכנגד איזה דברים עליונים זה כל צלם בפני עצמו. אבל רק כאן הבארנו שיש שני צלמים באדם. וכשמגיע הזמן לא להיפטר, שניהם מתנתקים מהאדם. כדין בעי ברנש להסתכלה בעבודו, צריך האדם להסתכל, להתבונן במעשיו, לתקנה לו נקמה מראה ויודע עליהו, לתקן אותם לפני קונו והתוודא לישוב בתשובה שלמה עליהם. בגין דקות שבחו יקרא רחום וחנון, לפי שהקדוש ברוך הוא נקרא רחום וחנון, הוא מקבל לעינון דתבין קמה, הוא מקבל תשובה לאלו ששווים לפניו, כלומר אין רצון השם בעיתותים האלה של חוסר שליטה וכו', שהבן אדם ייגמר והצללים ייפרדו לחלוטין, אלא רצון השם שהבן אדם יבין ויוסיף עוד דבק איך לחזק את הצלמים האלה חזרה. ודאו וזהו מה שכתוב, עד שיפוח היום ונסו הצללים, כלומר בכיוון דהינון צללים מתעברן מיני והוא תפיס בכל הרע, שכיוון שאותם הצללים מסתלקים ממנו והוא תפוס בכל הר, כלומר ששוכב במיטת חוליו, כאילו נתפס ונאסר באזיקים. ואפילו אם באותה שעה עשה תשובה, בזמן שהוא חולה והחום עלה הוא חוזר בתשובה, אחסן מן בלש, אבל זה לא בדיוק. תשובה היא, גם היא נחשבת לתשובה, אבל למה עלייה כל כך כזימנה דקאים יהיו בקיומה? אבל אינה חשובה כל כך כמו אם עושה תשובה בזמן שהוא עומד בבריאותו. ושלמה המלכה הכריז ואמר, שלמה המלך הכריז ואמר, וזכור את בורכה בימי, עד אשר לא יבואו ימי, כל עוד לא יצא גזר דין במשפט, הרבה יותר קל לבטל. אחרי שיצא כבר הגזר דין במשפט, צריך הרבה עבודה איך לבטל את זה. לכן, לפני שבן אדם רותק למיטה, כל אדם שנפל למיטה, שונא ישראל, אם זה כאב ראש, אם זה חום או כל דבר אחר, סימן שסגרו עליו מהשמיים. יש משהו בחלק של הצללים שמאותת לבן אדם. החלק המדביק את הגוף אל הנשמה, האדם בדיון. יש מצב שזה הולך ונפרם ונפרם ונפרם, ואוי ואבוי מתנתק את הגוף מהנשמה. יש מצב והבן אדם מתעשת עוד רגע לפני שהחום עולה, זה הכי טוב, ומוסיף עוד דלק ותחזוקה. כי ברגע וזה כבר, אופ, זה כבר עבודה. זה רבותיי באופן כללי על אלו האיתותים. עכשיו בואו ונראה על פי סוד. גרגיר קטן, ממש לא סוד, אבל משהו קטנטן מכתבי רבנו אריזל. מה זה בכלל צל של בן אדם, צלם של בן אדם, ומה צריך אותם בכלל? להבין את עניין הצלמים, נקדים בקיצור מה שכתב רבנו אריזל, בעץ חיים. כי עניין הצלם הוא לבוש דק רוחני, המלביש את הנשמה. והוא דבר ממוצע בין הנשמה והגוף, ודומה לשניהם. כלומר, בין הנשמה לגוף יש צלם, צל. והוא דומה לנשמה, דומה לגוף, אותו תואר.
והוא צלם בדיוקן לשניהם. הנשמה מתלבשת בגוף באמצעות לבוש צלם זה. כלומר, אי אפשר לנשמה להתחבר לגוף, רק אם יש צלם. ועיקר ביאת האדם לעולם הזה הוא לצרף, לברר, ללבן את הצלם. לא בדיוק את הנשמה. כי הנשמה תאורה. אבל אם אין לה חיבור עם הנשמה, עם הצלם, אז הנשמה נפגמת ויוצאת. ותיקונו, איך מתקנים את הצלם? על ידי תורה ומצוות. זה התחזוקה של הדבק הזה. וכפי מה שמתקן את הצלם שלו, ככה נכנסים בו חלקי הנשמה. אם יש שכבת מעטפת חזקה וצלם חזק, אפשר להכניס יותר אור בנשמה. וממילא גם הגוף פורח, כי אם הסלון גדול יותר, ממילא אפשר לסדר את החדר מדרגות שיהיה גדול יותר. אז אם ראית בן אדם, אומר רבי נחמן מברסלב, שקיבל דבר חדש, ולפעמים זה דבר שאפילו מברכים עליו שהחיינו, למדנו בשיעור שנקרא שהחיינו, שהתווסף חלק בנשמתו. לעומת זאת, אדם שאיבד ממון, או איבד רחמנא ליצלן ציפורן על שונאי ישראל, איבד חלקים מנשמתו. והתמעט הצלם שלו. וזה עשה, זה קרה לו, וזה קרה לה, וקיבלה מכה באצבע, ונהיה לה שחור, וחכה עד שיצא הלבן. וזה תהליך, לוקח חצי שנה, שהציפור תחליף את עצמה, ותצמח אחרי תחתיה, זה תאריך ביולוגי וכו', על ראש של פטטה. מה אתה חושב? סתם מקבלים מכה, סתם פתאום נהיה שחור בציפורן, סתם פתאום לוקח תהליך של זמן. חלקי נשמה התפרדו שם. האיתותים פה כרגע על הגוף. תפתח את העיניים, כל פעם שאתה מסתכל על האצבע, על הציפור, מתחיל כפרת עוונות, חטאתי, עוויתי, פשעתי. תעשה תשובה, ואז תוסיף דבק שהמחזרה לפני שחת ושלום, האצבע השנייה קרובה לה. איי, איי, ותיקונו על ידי התורה והמצוות, וכפי מה שמתקן את הצלם שלו, ככה נכנסים בו חלקי הנשמה. ואחר מות האדם מתלבש זה הצלם עם הנשמה שבתוכו, בתוך לבוש זך רוחני. שנעשה לו בגן עדן מתורתו ומצוותיו שזכה בהם בעולם הזה. בשיעור שנקרא חטאת נעורים למדנו, שאם על שונאי ישראל באו גנבים על בן אדם, מה הסימן מהשמיים? זרע לבטלה, שגבר עשה, או אישה גרמה לגבר לעשות. נגנבו ניצוצות קדושה וחלקים כוחיים נפשיים מהאדם, אל הקליפות, ממילא באים גנבים גשמיים וגונבים מפה. לא, פתאום הייתה מכת גנבות, הייתה זה, חי היקר. מי ששמור ומוגן עם הצלם שלו מהשמיים, כי מלאכיו יצווה לך, כי נגע לו יקרב בעוליך, ויש לך שמירה על ימין ועל שמאל. אף אחד לא יכול להתקרב אליך, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו יושבים עמו. אף אחד יבואו יריחו אותך, גם לא יריחו אותך ויברחו ממך. שאלה איפה הצלם נמצא, זה רק מתבטא בדברים גשמיים פה בעולם. הכל ביטוי לזה. אני רוצה לחזור ולקרוא ברציפות את הקטע הזה, כי הוא קטע מאוד עמוק ושורשי. מי שירצה יקח את הקונטרסט בבית וישב עליו עוד עוד, פה אין לי את הזמן. הרבה ניתן ללמוד מזה, זה דברי רבנו אריזל בעץ חיים שהם... שהם פשוט מתומצתים פה מאוד. מה עושה ומה תפקיד הצלם באדם בין החיבור לגוף ולנשמה שלו לבין, כן, לבין החלק שלו בעולם הזה או בעולם הבא. להבין את עניין הצלמים, להקדים בקיצור מה שכתב האריז"ל. כי עניין הצלם הוא לבוש דק רוחני, המלביש את הנשמה. והוא דבר ממוצע בין הנשמה והגוף ודומה לשניהם. מה שקוראים צבע יסוד. שמעת על זה? לא צובעים ישר על הזה, שמים צבע יסוד, ואז זה תופס. והוא צלם בדיוקן לשניהם, והנשמה מתלבשת בגוף באמצעות לבוש צלם הזה, הצבע תופס טוב, אם יש את הצבע היסוד לפניו. ועיקר ביאת האדם לעולם הזה הוא לצרף, לברר, ללבן את הצלם, ותיקונו על ידי התורה והמצוות. כפי מה שמתקן את הצלם שלו, ככה נכנסים בו חלקי הנשמה, אם הצבע היסוד הוא חזק וטוב, והשקעת בו, עד הצבע שתשים עליו יתפס לאורך זמן יותר. זה הכל.
ואחר מות האדם מתלבש זה הצלם עם הנשמה שבתוכו, בתוך לבוש זך רוחני, שנעשה לו בגן עדן מתורתו ומצוותיו שזכה בהם בעולם הזה. כלומר, הצלם לא נגמר פה, אלא אחרי הפטירה הצלם הזה עולה ונכנס בתוך לבוש רוחני למעלה, אבל צלם צריך תמיד. הדבר הבא, עוד כתוע והריזל, שיש באדם, זה כבר משער הכוונות, לפני כן היה עץ חיים, עכשיו שער הכוונות, שיש באדם צלם אחד, כמו שכתוב, אך בצלם יתהלך איש, זה פסוק, אך בצלם יתהלך איש. ועוד שני צללים, כמו שכתוב, עד שיפוח ונסו הצללים, פה בלשון רבים. ועל ידיהם, מה תפקיד הצלם של האדם? על ידיהם נשמרת נשמת האדם מן החיצונים שלא יתאחזו. מי שיש לו יותר נפילות, חלקי הצלם שלו פגומים. מי שיש לו פחות נפילות, השכבת הגנה שלו גדולה יותר. לכן, כמה שצלמו של האדם מבוסס, חזק ומבוסס יותר, אי אפשר עליו. לא ברחמניות ולא בגשמיות. אי אפשר. אם ראית אדם שהוא, איך אומר רבי נחמן בספרו, אם ראית בן אדם שהולך ונופל, הולך ונופל, ואומר, לא, מה קרה לי היום? הוא שואל את עצמו, מה קרה לי היום? הולך ונופל, הולך ונופל. דע שנגזרה על האדם הזה מכה מלמעלה ליפול. בעניינים אחרים, בממון, בזה, באהוב וכו', מעוטטים לו בנפילה שהוא הולך פתאום נכשל ונופל, נכשל ונופל. הוא לא יודע להסביר את עצמו, בתוך הבית, הכל בסדר, מה קרה פתאום הוא נופל? חלקי הצלם של הבן אדם פה מתפרדים. תבין את האיתותים האלה, תבין. חסר דבק בין הנשמה לגוף, שנעשים רק על ידי תורה ומצוות. חסר לך פה. עכשיו, זה הדבר שמחבר את הגוף לבין הנפש. ברגע והדבר הזה נפרד, מתמעט חיותו של האדם. עד גדר ש-30 יום לפני הפטירה, הדברים האלה הולכים ונפרדים, הולכים ונפרדים, עד שזה נפרם לגמרי. אלא שיש הבדל בין רשעים לצדיקים. אצל צדיקים מכינים להם את הגן עדן ב-30 יום האלה, אז פורמים את זה לאט, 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 אבל בונים שם. אצל רשעים, רחמנא ליצלן, פורמים את זה פה בבת אחת, הוא מרגיש את הכאבים, הוא מרגיש, כי כל החיים הוא חשב שזה הכסף שלו, זה האוטו שלו, זה הבית שלו, זה הזה שלו, אז הוא נקרע כשהוא מרגיש שהוא הולך להיפרד מזה. אבל אצל בן אדם שהיה צדיק, הוא אף פעם לא התייחס לזה שזה שלו. יש ברירה, צריך לחיות באיזה בית. יש ברירה, צריך לנסוע במשהו, יש ברירה, צריך לאכול. נו נו, נו נו, השתבח שם עולד, בסדר. ואם הסלון שלו גדול יותר, הרוחני, מותר לו להרשות לעצמו, בסלון הגשמי גם יותר. זה הכל. אבל אחד שכל מה שהיה לו בראש זה מה שיש פה. כשהוא עומד ונפרדים ממנו הצלמים האלה, הוא נקרע פשוט לראות איך בית כזה מפואר הוא לא יכול לשלוט עליו. איך אוטו כזה הוא לא נוהג עליו, ואיך, לא יודע מה, בתחרושת כזה שהוא ייסד, הוא כבר לא מאבד שליטה. כי הוא הרגיש שזה חלק ממנו, לוקחים לו את זה. אבל הצדיק, לא, כולה היה, כל החיים שלי חייתי פה, שזה, שום דבר לא שלי פה. הכל זה רק כלים, אחד שהיה לו מברגים, פליירים, דברים כאלה, אבל בנה מפעלים, בנה זה. יום אחד עבד פלייר, הוא בוכה על הפלייר. תראה איזה מפעלים ניסדתי, כמה כסף עשיתי מהפלייר הזה מההוא. נקנה פלייר חדש, נסתדר, זה לא הבעיה. אבל אחד שכל הראש שלו רק בפליירים, רק בזה, רק בדברים האלה, אין לו משהו אחר. כל היום משחק רק עם הכלים, ולא מוציא תוצאות. כשאיבדת את הכלי הזה, אז אין לך כלום יותר מזה, כי לא עשית יותר מזה. זה הכל. זה ההבדל בין הצדיק לרשע. עמוד א'. מורי ורבי בעל מתוק מדבר יותר הצדיק, קדוש לברכה, שהיה לו $1,000,000 בכספת. $1,000,000. מזומנים. נתן לו מישהו, הוא סיפר לי פעם, עשה מזה קרן של הכנסת קלה ודברים אחרים, מחר איזה ספר תורה, ספר זוהר על קלף. לא אכנס לזה כרגע. $1,000,000 היה לו. הוא בחיים שלו לא גר בדירה משלו. הוא גר בדירה בסחירות, דירה בזה. מה, אני צריך דירה פה, דירה שם. היה לי $1,000,000, יכול לצלם הרב. דירה, לא, עשה מזה קרן להכנסת קלה, קרן לחתן חתנים, לזה, אם היית בא, הם חתן אותך, פתאום נצא. בגומיות של... גומיות מזהב זה, חביב. בצבע הזה, לא של דבש. כן. כן.
למה אני צריך פה דירה משלי? דירה אני בוא משקיע השם למעלה פה אצל... לא רוצה דירה משלי. כל החיים שלו לא רוצה דירה משלו. מי נשאר פה? מה? בסדר, אז כבר יש לך דירה משלך, אבל תעשה מזה עסק. כל היום משפץ, כל היום מחליף את הסלון, כל היום זה, כל שלושה שבועות מחליפים זה מצעים, כל... תגיד, אתה נורמלי, אתה מה אתה? משתמשים. אתה יודע מה, לפני פסח, תחליף. כל היום עובר בקניונים, מה יצא חדש, מה זה, עוברים באינטרנט כל היום, איזה מצעים חדשים יש להם שם, ויש להם משם. יאללה, משלוחים מפה, ממינות, גם אם... תגיד לי מה, זה הראש שלך שאתה צריך להשקיע את הראש שלך שם. בוא תשקיע את הראש איך אתה בונה את העולם שלך שם. מה אתה עושה עם עצמך שם למעלה? איזה נבח מסכן ראית שאין לו תפילין. ומי זה רוצה להניח תפילין ואין לו להניח תפילין. הוא רוצה, עושה בר מצווה לבן שלו, ויש אנשים שאין להם לעשות, לקנות תפילין לבן שלו לבר מצווה. ולאדם בא אומר, תשמע, אני רוצה לאמץ לי אחד כזה. לחפר על ה-20 שנה שאני לא הנחתי תפילין כשהייתי בעל שובך. או תביא לי, אדם באמת זקוק, באמת זקוק. ויש אנשים שעשו את השישה אחת שתהיה בריאה בצפון. ומחת תפסה אותי, התלבשה עליי, תשמע, יש לי יום הולדת, קח כסף, תן את זה למישהו שרוצה לעשות תפילין לבן שלך. תעשי לי טובה, יש לי מספיק עיסוקים על הראש, עכשיו להיות גבאי שלך גם כן פה עכשיו. לא, אני נדרתי וזה, חד פעמי לקחתי ממנה. תאמינו לי, כתבתי את זה בפנקס, כי אני לא יכול לבזבז את זה, אלא אם יש לי את זה אחריות, אתה קיבלת, אתה צריך להעביר את זה למקום הנכון, איפה תעביר את התפילין, מה תעשה? שנה שלמה כמעט, היה בפנקס שלי כתוב על התפילין שהאישה הזאת נתנה, סכום של 3-4, אני לא זוכר, כתוב אצלי בפנקס, קיבלתי מהאישה הזאת פיקדון למצוא ילד שזקוק לתפילין, שההורה זקוק. שנה שלמה תפס לי מקום בראש, איפה אני מוצא את הילד הזה, כל פעם מסתכל בפנקס, עשית את העבודה שלי לא נאמנה. עד שיום אחד הלכתי ברחוב, ראיתי על עץ פתק שם. סיפרת לכם באחד השם רחם וכו'. בסופו של דבר, ברוך השם, הגענו לבן אדם בהשגחה פרטית ופרטי פרטית, שעושה בר מצווה לבן שלו. האדם הזה באמת היה זקוק לתפילין לבן שלו. טלפון אחד לפה, טלפון אחד לשם, נסגר העניין, ברוך השם, היה לו תפילין. זה אתה יכול להתפאר מאשר תחליף מצעים 40 פעם, אני יודע, אתה עושה. אפשר לישון גם כן על מצעים מחובסים, אתה מלך כל יומיים מחליף מצעים, מה זה הדברים? וכנל, כיוצא בדברים, כל אחד השגעונות שלו, כל אחד והעניינים שלו. תבין מה עושים עם עצמך, איפה משקיעים ואיפה לא משקיעים. תשקיע בדבר מצווה, תבנה את חיי העולם הבא. תבנה צלם לנשמה שלך. אומר הזוהר הקדוש, עמוד א', תחת זה. אי צלם קדישה באורי זה הצלם הקדוש שהוא מלביש את הנשמה שמקבל האדם בעת שעת לידתו. באזיל ברנש והתרבה. על ידו הולך האדם ומתגדל. והתעביד מהפרצוף הדדיוק נעלה עצול מאחרה. נעשה מזה הפרצוף של צלם העגן המשותף עם הגוף צלם אחר. ומתחברן כחדה ואלו שני הצלמים מתחברים יחד. יש צלם מולד מרגע והבן אדם נולד איתו. ויש צלם מתווסף לאדם בהמשך. ודן עתי לידה צלם הראשון שהוא יותר דק נושא את הצלם השני וכולל אותו עמו ואמר כי בשעת הדשתקחון טרנסולמין עתיר וברנש בשעה שנמצאים באדם השני צלמים על ידי זה נשמר האדם מאחיזת החיצונים גופה דילה בקיומה ורוח השריה בגבה גוף שלו הוא בקיום ובבריאות והרוח שורה בקרבו אבל בשעת הדקרבו ימוי בשעה שמתקרבים ימיו למות מתעברן מן אז מסתלקים ממנו אלו הצלמים והשתער ברנש בלה נתירו, ואז נשאר האדם בלא שמירה עליונה. כדין מה כתוב, עד שיפוח היום, פירוש קודם שימי חייו של האדם יפיחו וילכו להם, אז ונסו הצללים, נסים ומסתלקים ממנו הצללים. בשיעור שנקרא צלם אלוהים, הסברנו שמה, למה אור החיים הקדוש ועוד לא פחדו מאריות, וגם רחבו על אריות. למה דניאל הצדיק ישב בגוב האריות ולא הזיקו לו? ושם למדנו, כל עוד האדם לא חוטא, צלם אלוהים שבו מפיל אימה על כל הסובבים אותו. ברגע והאדם חוטא, אפילו יתוש גומר אותו. כל עוד השכבת מעטה, ההגנה, העילה הזאת היא על הבן אדם, והיא נוצרת לפי התורה והמצוות ופחות חטאים. אז לא יכולים עליו. זה השמירה של הבן אדם, זה הצללים שלו. לכן דם.
אם ראית ערעור מסוים בממלכה שלך, כשאני אומר ממלכה זה נקרא כסף, זהב, דיור, הכל זורם, הכל בסדר, ברוך השם, אבל אם ראית פתאום בומים, סימן שהצלמים שלך לא מוגנים מספיק. ואם זה על הגוף, אין דבר כזה, אדם נפל עם חום, שלא יתערערו הצלמים שלו. האדם צריך להרער בתשובה, ואז באמת לתקן את זה, אחרת זה הולך ונפרם. מי אומר את זה? מאמר שלם בזוהר. רבי חזקיה פתח ואמר, זה המאמר החותם. תחת זה. בואו ראה כי היום היומה דדין הקשה היו. יום זה של המיטה הוא יום הדין הקשה, דאבקילה לברנש מהיעלמה, שמוציאים את האדם מזה העולם. דטניה הוא יום הקדחת ברנש תפיק מהיעלמה, אותו היום שהאדם יוצא מזה העולם. הוא יום היום הדדין הרבה. זה היום הוא יום הדין הגדול לזה האדם. נשמת הקדישה, הנשמה הקדושה, נקראת שמש, לפי שמאירה בתוך הגוף הנקרא ירח. דהתמנת מברנש תלתים יומין, הדלה יפוק מעלמה, שנמנעת מן הגוף 30 יום טרם שיצא מן העולם. והוא יצולמה דהתמנת מנבלה התחזה. זהו סוד הסתלקות הצלם שנמנע מנו 30 יום קודם פטירתו, ואינו נראה עוד בצל הלבנה. יסוד מסוים, אחד אדם יכול לבדוק את עצמו, בפרט בראש העמר הבא, אם הצלם הזה מסתלק מנו או לא, כמו שאמרנו בשיעור שנקרא ראש העמר הבא. ולא נראה עוד בצל הלבנה, מה הייתה, מה התמנעת מנה, מהו הטעם שהצלם נמנע ממנו? בגין דנשמתה קדישה סלקה והתעברת מנה. לפי שהנשמה עלתה ונסתלקה ממנו לגמרי, לכן הצלם נעלם. אין עניין לדבק אם אין מה להחזיק. אומר זוהר את החידוש הגדול. דלה תמה דחד מית ברנש והתחלש. שלא תאמר שבשעה שהאדם עומד למות וכבר נחלש גופו, אז אי נשמתה התעברת מנה. זו הנשמה מסתלקת ממנו. בשעה שהוא עומד להיפטר. לא. אלא כד יהיו בחייו, בתוקפה, התעברת מנה, אי נשמתה. אלא כשהוא בחייו, בכוחו מסתלק ממנו הנשמה לגמרי. עוד 30 יום לפני כן הנשמה יצאה. והבן אדם חי פה מהחיות, מהאבל שהיה. כדין צולמה התעברת מנה ולנהיר לה. אז צלמו מסתלק ממנו ואינו מהיר לו. זה העיתות הבא. מהו יום הכולו מכרזה עליה אפילו ציפורי שמיה. מאותו היום הכל מכריזים עליו, אפילו הציפורים הפרוחות למעלה באוויר השמיים, שהגיע את מותו, ויש סימנים, אין שלטון ביום המוות. בורחים לו הציפורים מהידיים, נופל לו מפה, מבקש ולא מקבל, הגיש בקשה ודחו אותה. לא הולך, לא הולך. לא הולך, תבין, למה אין הולך? אין שלטון ביום המוות. מאבד תוקף וחלקי נשמה. מה הטעמה, מהו הטעם שהכל מכריזים עליו? בגין דנשמת הסלקה מנה ורוחה לנהיר לנפשה. לפי שהם רואים שנשמתו נסתלקה ממנו והרוח אינו מאיר לנפש, לפי שאינו מקבל הערה מהנשמה. כדי נפשה התחלשת ומחלה וכל תיופתה דגוף הסלקה מנבית עבר. מה הסימן המובהק? אז הנפש נחלשת, הבן אדם מאבד תאבון. והמאכל וכל תאבות הגוף מסתלקות ועוברות ממנו למרות שהוא עדיין לא מת. פתאום אין לו תאבון חודש לפני. למה? כי הנשמה עומד להסתלק. והצלם שמחבר, וכל התשוקות באים מהנשמה. אבל אין לנשמה כבר עניין לקבל אפילו ניצוצות קדושה, כי הבן אדם כבר לא פה. לכן הוא מאבד תיאבון, ואין לו עניין לאכול, אז הוא חי על נוזלים, אז הוא חי על זה. זה כבר לא זה. ואמר רבי יהודה, לא צריך למות בשביל זה. אפילו כל זימנה דנפיל איניש בבמר עבל היחיד לצלעה. אפילו כל זמן שאדם נפל על ערס דווי ואינו יכול להתפלל, הוא לא יכול לבוא לבית כנסת להתפלל, הוא לא יכול לבוא לשיעור תורה. מה הסימן מהשמיים? נשמת ההתעברת וסלקה מנה. נשמתו עוברת ומסתלקת ממנו. לכן הוא לא מסוגל לבוא לבית כנסת או לשיעור תורה. אולי אדיר בלק תחשוב עכשיו פעמיים. אם נשארת בבית ולא זה... תתחיל כבר להבין שאם זה אמיתי, סימן שהלך עליך. שמתחילים כבר ללחות שם מהשמיים גבוה. אם תהיה חכם, בוא תוכיח לעצמך שעם כל זה אתה יכול לבוא. ובעזרת השם אתה תצא מזה. מכוח זה שתלך ותוסיף. אחרת אתה רק גרמת לקרוע את הקרע. כדין לנאי, כי הגמרא אומרת, איזה הם יסורים של אהבה, כל שאין בהם ביטול תורה ותפילה. אבל מה זה איסורים של פורענות שיש בהם ביטול תורה ותפילה?
בן אדם מתייסר, ועם כל זה הוא מתפלל. מתייסר, ועם כל זה הוא לומד תורה. מתייסר זה יכול להיות גם נפשית, הייתה לו נפילה. ועם כל זאת הוא בא לשיעור תורה. ועם כל זאת הוא בא לתפילה. מתייסר. זה איסורים של אהבה. אתה תצמח מזה. אבל אחד שבגלל זה מאבד שליטה, סימן שזה שלטון של יום המוות. אתה בדרך למדרון שעוד מעט הלך עליך חס ושלום. והאיסורים שבאו, באו לחלות אותו, ולא באו לרומם אותו. אמר רבי יהודה, ואפילו כל זמנה דנפילין איש בבמר עי ולהכיל לצלעה. אפילו כל זמן שאדם נפל על ערס דווי, ואינו יכול להתפלל, נשמת ההתעברת מסלקה מנה, נשמת עוברת מסלקת מנו, חדין לנעיר רוחה לנפשה, עד הדיינין דיני נברנש. אז אין הרוח מאיר לנפש עד שדנים דינו של זה אדם, דע לך, אתה בדיון אם שחפת עם חום. ואי דיינין לברנש לטב, כדי נשמתה אדרת לאתה או נעירה לכולה, איך הוא התעורר ויצא מהחום? לא בגלל הכמול. אם דנים את האדם לטוב, הוא עבר דיון, הוא נפל למיטה, הוא עלה לגרדום. אם ראית שהוא התרפא, הזיע ויצא מזה, סימן שדנו אותו לטוב. אז נשמתו חוזרת למקומה, מהירה לנפש ולרוח, והכל תלוי בתשובה. אם זה שלו, של האדם עצמו, אם זה של אנשים שלקחו עליהם את התיק שלו, ויש צדיקים כאלה בדור, שהוא מקושר עליהם או בדברים אחרים, ואם זה שיש לו איזה ילד קטן, שהקדוש ברוך הוא משאיר אותו בגלל הילד הזה, שלא מגיע לילד הזה לסבול, כי הילד הזה בתלמוד תורה. אז בגלל הבנים האלה משיע הקדוש ברוך הוא התאהב. ועל זה יש מאמר נוסף בזוהר בהמשך שם שלא צירפתי אותו פה כי רציתי לחרוג מהקונטרס. בכל אופן רבותי היקרים, הורינו לדעת כבר דבר אחד גדול. אין סתם דבר כזה, נזק, נפל, שכב, ויראלי, זה לא, יש פה דברים רוחניים פה. מתמעטים חלקי נשמה, דברים זזים פה, לא סתם פתאום עבר ניתוח, עבר זה, עבר, תבין. גם יהודי שעובר ניתוח, זה לא... פותחים ספר תורה, מתקנים את האותיות וסוגרים. אבל היה פסול. אבל היה פסול באותיות. לכן הוא צריך ניתוח. אל תחגוג, תבין. היה פה שיבוש. לכן עשו את מה שעשו. אם תיקח את זה טבע, טוב שנפלתי אצל הרופא הזה, וטוב שהנה יצאתי מזה וכו'. אוי ואבוי, אם תלכו עימי בקרי, אוי ואבוי משאיר. אבל מי שמבין, הייתי בדיון. עמד חומר, כמה באמת מידת הדין הייתה גדולה. הבן אדם מערער בתשובה באותה שעה. יש אנשים כאלה. ולא לוקחים לא אקמול ולא פטלגין ולא כלום. במקרים כאלה יושבים ועושים את החשבון נפש בינם לבין עצמם ויוצאים מזה כי זה השורש וזו הנקודה ויש שכבר הלכו וקנו את התרופות ושמו אותם בצד ולא השתמשו בהם מעולם והפצע התחבר לבד ולניתוח לא הלכו אבל כל בן אדם שלא ישקר את עצמו כמה שהוא מחובר יותר עם אלוהיו באמת, באמת ומערער יותר אתה מדביק את זה יותר וכמה שבאמת תולה את זה בטבע ובזה ובאו, תצטרך לעשות כפרת עוונות במקומות האחרים. סוף דבר, נחזור לתחילת השיעור, איתותים. כל מה שאתה רואה כאן בעולם, מקרים, אירועים, לטוב ולמוטב. זה לטובה למי שפותח את העיניים ומסתכל איך משפצים שם. אבל המסכן ש... אם זה במישור הפרטי של האדם, והתחלנו בדבר טוב, אישה יולדת, אז יש לה כל מיני סיפטומים וכל מיני זה, עוד לפני שהיא יודעת שהיא בהיריון. פתאום בחילות, פתאום הקאות, פתאום זה. יש גם איתותים כאלה לתורה. יש איתותים גם לצד אחר. ובמישור הכללי של עם ישראל, כשאתה רואה שהגזרות מתחממות, ואתה רואה שמשבשים כבר את הלוויינים, ואתה רואה שאומרים לך קליפות בעצמם והראשים שלהם, שעוד מעט לא יהיה חשמל, ועוד מעט לא יהיה זה, ועוד מעט לא יהיה הוא. זה איתותים מהשמיים. אתה לא מבין שהמבול בדרך? אתה לא מבין? והיה אחד מעיר ושניים ממשפחה מי שישאר? זה לא סתם דיבורים באוויר, זה עוף השמיים יוליך את הכל. הולך הכל להיסגר עליך, לא ישך שקל בבנק, תשכח מזה, אמרתי לך את זה אלף פעם. שום דבר לא יהיה.
הלך הכל, כל מה שאתה עושה, כל שלטון הרשע ממוטט. ממוטט לגמרי, גמרנו, זה רק עניין של פופ. משב אוויר, לא נשאר, אין פה כלום, נגמר, נשכח מזה. השאלה, שיבוא ברחמים. שזה יקרה ברחמים, שאנשים יפתחו העיניים, שזה יבוא ברחמים ולא יבוא בעדין. כי מלכות הרשע תתבטל, זה 100%. בא לציון גואל, צלג בקרוב, רחמים, אמן. אמן. ויחד שקיע בלחשב, רוצה הקרוב, ברוך הוא לזכות ישראל.